אנחנו כאן. אנחנו כאן. הנה, אנחנו כאן עם פרק. אנחנו כאן עם פרק. אנחנו כאן עם פרק של מיינקראפט. של יום הולדת בלילה. קודם היה בוקר. בוקר. הנה הדברים שלה. אוי אוי אוי. טוב. אז אנחנו נתנו מעשר. אז איפה אתה משקר? רוצים שנצלם גם יוטיוב שאנחנו בחוץ, משחקות בחוץ? לא, אי אפשר, אין לי ממון מתן. יש. אין. איפה את רואה? רגע. וואי, המתן הזה, איזה 8. 8? כן. אז יאללה. יש לי דברים בכיסים גם. נראה לי. אוי, כאן אין, זה בכיס השני. אוי, הכיס השני. מה, את חמימה? גנבו לי. את חמימה? לא. אוי אוי. שבחתי את זה. מה? יוטיוב. יאללה. בואו תיכנסו לעולם שלי. אוי, זה עולם שלם. מה זה העולם הזה? תחי, זה מפה. טוב, לא בניתי. אני לא יכולה לדבר. זה דרפר. איך אפשר להיכנס למים? הילד הזה מים קטנים. זה דרפר. דבר בידיים, עוד ניסיתי ואין שם שום דבר. זה דרפר. תקפי אותי. ביי ביי. ביי. עשו אותי. למה אני האחרונה גל? זה דרופר. איך שרוסים אומרים דרופר. לא רוסים אומרים דרופר. למה יצא? והרכבת נוסעת לה. הרכבת ברחה לכי, איזה מפחדת ממנו. קיבלתי ילד. נו, מה קרה עוד פעם? ממה? אוי. מיסטר פוליס. אז הולכת לחור. מה זה הדבר הזה? רכבת. תתחילו לסיים. אוקיי. הנה המונית באה, איריס. המונית עוד מעט באה. דרופר. מה? 5 דקות אנחנו הולכים. הנה המונית באה. טוב, נו, הבא. הרכבת הייתה כבר מזמן. המונית באה. היא רק אחרונה בשביל מישהו. תחכי, תעמדי שם. אולי נסעה רגע. לה. נו, תשברי. לא, שהרכבת... הנה המונית באה. 3 מוניות. 4 מוניות. 5 מוניות. 6 מוניות. טוב. בנות, איפה הם? מנענו. תשלימי. אבל שם עכשיו לבוא אחריך, אני באה. יאללה, אני באה ברגל. אני באה. מיסטר פוליסמן. הנה, לא באה. למה את יצאת, איריס? אני רוצה להרביץ לי מילינה. תעצרי להגן מטומטמת. אבל יש לי נגן, זה בכלל לא עובר, את יודעת? אני יודעת. מה? מוניות.
את הולכת לצדה למטה. אני חושבת שהלכת לך. היא הלכה להתחלה. ביי, אני הולכת להתחלה. תשלחי לי. לא, זאת המונית זה האחרונה שלי. נו. זאת המונית האחרונה שלי. אוי! את בדרך. והנה גריקצ'ו! המונית עצרה כאן. זה יודעת, זה בכלל זה. אני הולכת להתחלה. די. נו ביי, אף אחד לא... אין לך בטן. טוב, ביי יוטיוב. ביי בוש.